שלום, שמי רונן בן דניאל. לפני כ4 חודשים, בעקבות מבחן מאמץ שגרתי שעשיתי, נשלחתי לבדיקת צנתור וירטואלי, ובה גילו שיש לי 4 סתימות בעורקים המרכזיים של הלב. הסתימה אחת הייתה בהיקף של 75 עד 90%, ועוד 2 סתימות בהיקף של 50 עד 75%, ועוד סתימה. ובעקבות זה החליטו שאני צריך ללכת לבדיקת צנתור, שבעקבות הבדיקה יחליטו אם עושים לי סטנטים או ששולחים אותי לניתוח מעקפים. התמזל מזלי ונתקלתי בשיטת הטיפול שנקראת תזונה כירורגית של דוקטור ערן ישחר. השתתפתי בסדנה והחלטתי לפני שאני נכנס לכל הטיפולים הקצת טראומטיים האלה, לנסות את שיטת הטיפול של דוקטור ישחר, שנראתה לי מאוד מאוד הגיונית, וזה מבססת על ידע ועל ניסיון ועל המלצות מאוד חמות של הרבה מטופלים שעשו את זה. היום אני נמצא במצב שכל הסתימות נעלמו, אני במצב בריאותי תקין לחלוטין. כל התרופות שהמליצו לי לקחת, אני בעצם לא צריך שום דבר, ואני יכול להמשיך חיים כרגיל. אחרי כמה זמן אתה בטיפול? כמו שאמרתי, אני אובחנתי לפני כ4 חודשים. הטיפול לקח כחודשיים, 3 בערך. איזה בדיקה עשית שגידו שלך? בעקבות, אחרי שעשיתי את הטיפול, הבדיקה שעשיתי היא בדיקה של צנתור אמיתי, שפרופסור בבית חולים אסותא עשה לי לפני מספר שבועות. ובבדיקה הזאת הוא יצא נדהם ואמר לי, תשמע, אין לך שום דבר בעורקים. לא 50% ולא 30% ואפילו לא 20%. הכל נעלם. הכל נעלם. זהו, התחושה היא תחושה של להיוולד מחדש. אני היום עושה ספורט, אני פעיל בצורה מלאה לחלוטין, לא צריך שום תרופות וכן הלאה. אני עושה הליכות וריצות ורמת משקולות, ואני פשוט עושה ספורט כרגיל לחלוטין, ומרגיש שאני בריא לחלוטין. בלי תרופות. סליחה? בלי תרופות. וכמו שציינתי, ממש ללא שום תרופות, בשום סוג שהוא. זהו, חוץ מאשר הרווח הזה של ההתרפאות מכל בוא נקרא לזה מחלה שהייתה, אני גם שיניתי את אורח החיים שלי. כמה ירדת במשקל? אורח החיים שלי היום הוא אורח חיים הרבה יותר בריא, תזונה הרבה יותר נכונה והרבה יותר בריאה. כשהובחנתי שקלתי 78 קילו, בעקבות הטיפול ירדתי ל58 קילו, והיום אחרי שהתחלתי גם להרגיש יותר בריא וכן הלאה, ולשפר את נפח השרירים וכל הדברים האלה, אני שוקל 65 קילו. זהו, אני ממליץ בחום לכל אחד שיש לו איזושהי בעיה כרונית שקשורה ללב, הסתיידות עורקים, סתימות, צריך ניתוח מעקפים, דברים כאלה. ממליץ לו בחום לפני שהוא נכנס לטיפולים רפואיים קונבנציונליים, לעשות את שיטת הטיפול של דוקטור ישחר.